רציתי לעסוק כאן בתוכנית באהוד ברק. כל הזמן אהוד ברק, אהוד ברק, כי הדברים שהוא אמר, לא רוצה לחזור על המילה הזאת, שאתם יודעים שאם אומרים אותה על מישהו, הפסיקה בישראל 200,000 שקל. על סממנים נאצים, על דברים כאלה, 200,000 שקל. יש פסקי דין כאלה. אבל אמרתי, אני לא אעסוק בזה כל כך בתוכנית. למה? כי יש כל כך הרבה גינויים מהשמאל, אין לי מקום להכניס את הכל, ואני לא רוצה לקפח אף אחד מהשמאל, לא את לפיד, לא את גנץ, לא כל מיני ארגונים אחים לנשק כאלה, כן? כל מיני כאלה מנהלים את העולם, כל מיני כאלה, לא, לא, אין מקום, יש כל כך הרבה גינויים. ראש ממשלה לשעבר בישראל, נכון שזה היה קצת, ואפילו לא הספיק להיות ראש ממשלה, אבל הכי קצר, אבל בכל זאת היה. לכנות ראש ממשלה מכהן, היטלר, לשתף סרטון הזוי, ואף אחד לא עושה כלום. את אף אחד לא מעניין, זה פלילי, חברים. עזבו רגע את המושג ואת את ה... זה לא ברמה של כללה. זה הרבה מעבר. זו עבירה לחוק. יש ענישה על הדבר הזה. מאוד פשוטה, 200,000 שקל קובעים בתי המשפט בעניין הזה. אז זה לא שנתניה הולך לקחת אותו לבתי משפט. אבל ככה, ואף אחד לא מגנה, אף אחד לא מדבר מילה, כלום, עובר. מה קרה? זה לא שמישהו מהימין אמר על השמאל. זה בסך הכל אהוד ברק, פשוט.